אולסטאר 2023, 21 באפריל, היכל מנורה מבטחים, תל אביב. חוטף עכשיו אחרי בולדווין, כל הדרך, הנה השלשה הפנויה של היליארד, וגם הנקודות הראשונות במשחק. 24 של שלוש הקבוצות היורוליג האחרונות. מי שמשאיר את היליארד לבד ונותן לו מבט פנוי. היליארד מצטרף, שוב פנוי, שוב מרים, שוב קולע, הנה פסק הזמן של בית הלחמי. ופינג פונג זה טכני, לא אוהבים. שהוא שחקן שהכלייה היא הנשק העיקרי שלו, מקבל שלושה מבטים כל כך חופשיים מחוץ לקשת, מבקש הרבה יותר ריכוז. למה שלושה אם לא ארבעה? תודה עומרי, ארבעה מבטים. פרקט עלה אחרי פסק הזמן, היליארד עכשיו עם עוד חטיפה, אם הוא עוצר לעוד שלושה, אפשר לתת לו את כדור המשחק. יואו! הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,